לפי דעתי בערך בין 120 עד 240 אלף ניצולי שואה נשארים בארץ. המצב שלהם הולך ומתדרדר. הם סובלים מכל מיני תופעות של השואה בשנים האחרונות של חייהם. היום הם סובלים מדיכאונות, מחרדות, מזיכרונות שצצים מהשואה, נדודי שינה וחרדות. ככל שהם הולכים ומזדקנים, המצב בדרך כלל הולך ומחמיר עקב בעיות כגון, אפילו בדידות, מאבדים את המשפחה, ואז הם מרגישים את עצמם בודדים, והזיכרונות צצות ביום או בלילה מהטראומה של השואה. והם מסבירים לי ומספרים לי בצורה של פלשבק, זאת אומרת, מה שקרה להם לפני 60 שנה, הם זוכרים היום, משום שהבדידות מעלה את הזיכרונות. ואפילו יש איזה אלמנט של פרנויה. אתמול ראיתי ובדקתי מישהי שחושבת שאנשים רודפים אחריהם כמו שהנאצים רדפו אחריה בילדותה. והם באים אליי ואני צריך לעזור להם בטיפולים של כדורי שינה, כדורי הרגעה וכדורים נגד דיכאון. אני מזמין אותם אליי. בדרך כלל השיחה נערכת איזה 13 שעה. אני בודק את המסמכים שלרשותם, וביחד על זה אני כותב את הדוח ושולח להם, או אם הם פונים אליי דרך עורך דין, אני שולח את הדוח לעורך דין לעיונו, ואחרי זה אני חותם את זה ונותן את זה לניצול שואה. בדרך כלל, אם מישהו בא אליי ואומר שהוא היה ניצול שואה, אני בודק אותו ובודק אם הוא סובל מהדיכאונות, מהזיכרונות, ולא משנה מתי. יש הרבה אנשים שאפילו לא רצו לדבר על הזיכרונות הרעים שהיו להם במשך המלחמה. אפילו לא סיפרו את זה לילדים. ואז המחשבות באמת עולות עוד פעם, ואז אני יכול לכתוב את חוות הדעת.